פעם היה לי אבא נוגה, שותק, תוך דמדומי קיץ ערבים לחשו עצים כהים. פעם היה לי כפר, על שפת הכרך אשבה, עייף אשבה. עכשיו תראו, הנה הילדות. גדולים כבריכות ושקופים היו הימים, כי היינו ילדים. הרבה ישבנו על שפתם ולשחק, או לשחות ירדנו במים הצחים. אף פעמים בכינו אל סינר אימנו, כי חיים מלאונו ככדי היין. אוקיי? הבכי הוא כדי יין. מהבכי אפשר להשתכר. זה מה שפוגל עושה בשיר.